בעזרת השם, היום נדבר קצת מעניין חנוכה, שמובא בספרים שיש בזה עומק גדול מאוד בעניין של חנוכה. כדי להבין את כל העניין של חנוכה, לפני זה קצת נדבר מתי זה היה, איך זה היה, באיזה תקופה בכלל היה חנוכה, מה הרקע ההיסטורי של חג חנוכה. ומכיוון שאנחנו נגיד קצת היסטוריה, אז אפשר עכשיו בעשר דקות הראשונות לכוון, לעשות תשובה על כל השיעורי היסטוריה שלא הקשיבו. כל אחד שלא הקשיב בשיעורי היסטוריה, שיכוון שיעשה תשובה. אם הוא ידע טוב את העשר דקות האלה, אז מוכלים לו עכשיו על כל השיעורי היסטוריה שעושה בעיות לבורא או למורה. גם על מה שנכשלו במבחנים, הכל, אפשר עכשיו לעשות תשובה על הכל. אז זה בערך 10-12 דקות שאפשר לתקן את כל את כל ההיסטוריה שלנו. אז העניין של חנוכה, מתי זה היה ואיך זה היה. בית המקדש השני בתשעה באב שיהיה השנה, אז זה יהיה 1943 שנה לחורבן בית המקדש. בתשעה באב זה יהיה. בית המקדש השני היה קיים 420 שנה. פירוש הדבר שהקימו, בנו את בית המקדש השני, זה היה לפני 2363 שנה. וכל הסיפור שהיה מלחמות החשמונאים והיוונים, זה היה באמצע תקופת בית המקדש השני. השנה, שבוע הבא, זה 2157 שנים לסיום מלחמות החשמונאים. הניצחון של החשמונאים היה לפני 2157 שנים, שזה יוצא בדיוק אמצע תקופת בית המקדש השני. הרקע של המלחמות, זה יש בזה, כמו שאמרנו, התפתחות מסוימת בתוך בעם ישראל, בפרט ביחסים בין עם ישראל ליוון. אבל באמת לאמיתה, כל היחסים שהיה בין עם ישראל ליוון, שהביאו למעשה לכל העניין של המלחמות, יש לזה השלכה עד תקופתנו ועד ביאת משיח צדקנו. למעשה המלחמה בין ישראל ליוון לא נגמרה. בעולם המעשה היא הסתיימה לפני 2157 שנים, אבל בשורש הרוחני המלחמה הזאת זה בעצם המלחמה עד ביאת משיח צדקנו. עכשיו קצת נתאר את הרקע, מה הרקע בעצם לכל המצב הזה. כשאנשי כנסת גדולה בנו, הם היו המנהיגים של עם ישראל בשעה שעם ישראל בנה את בית המקדש השני, כמו שעברנו לפני 2363 שנים. אז נבנה בית המקדש השני, ובאותה תקופה המנהיגים של עם ישראל נקראים אנשי כנסת גדולה. מתוך אנשי כנסת גדולה, מי שמוכר לנו, מוכרים לנו כמה. הדבר הראשון, אולי הכי מוכר, זה מי שהיה הכהן הגדול 40 שנה ראשונות בבית המקדש השני, שזה שמעון הצדיק. שמעון הצדיק, שאנחנו נוסעים אליו בירושלים, אז הוא היה הכהן הגדול הראשון בבית המקדש השני. אז הכהן הגדול היה שמעון הצדיק. בין המנהיגים הבולטים בעם ישראל זה עזרא הסופר ונחמיה, שיש שני ספרים בכתובים, ספר עזרא וספר נחמיה, והיו גם נביאים. הנביאים האחרונים היו באנשי כנסת גדולה, היו חגי, מלאכי וזכריה. אז אלה שמעון הצדיק, עזרא, נחמיה, חגי, מלאכי וזכריה, היו מהחשובים באנשי כנסת גדולה. כשבנו את בית המקדש השני, ואז ראו החכמים, ראו את גודל היצר הרע של עבודה זרה. היום אנחנו לא מכירים את היצר הרע הזה, אולי אם קצת נלמד בעומק הדבר אפשר להכיר אותו, אבל הוא לא קיים כפי שהוא היה קיים אז. היצר הרע של עבודה זרה, זה היה יצר רע נורא והיום. זה היה כל המיני יצר רע שאנחנו מכירים היום, שזה התאווה הידועה, התאווה לסמים ותאווה לממון, אז זה נקרא, זה ניצוצות זה הרסיסים של היצרה של עבודה זרה. זה היה יצרה מאוד מאוד חזק. אנשי כנסת גדולה ראו את זה, ראו את המצב הזה, ואז הם החליטו
שהם מחליטים לבטל את היצרה של עבודה זרה, וביטלו אותו. והם, מה, איך מבטלים? יש יצרה בעולם, איך מבטלים אותו? פשוט יושבים חכמי ישראל ומחליטים שהם לא רוצים יצרה של עבודה זרה. אז בשמיים מנהיגים את העולם כפי חכמי ישראל. חכמי ישראל קובעים את הנהגת העולם. אז הם ביטלו את היצרה של עבודה זרה. בדרך אגב, הגמרא מספרת שהם גם ביטלו את היצרה של עריות. לא היה יצרה של עריות. אז גם בשמיים הם קבעו את זה, אז הולכים לפי שיטת חכמים, אם כל החכמים מחליטים ביחד, אז ככה נוהגים. אז ראו, עברו שלושה ימים, ראו שאין, התרנגולת לא מטילה ביצה, אין ביצים. למה? אין יצרה יותר של האריות. אז הבינו חכמי ישראל שהעולם לא יכול להתקיים בלי היצר הרע הזה, אז אמרו טוב, אם כך נחזיר אותו. אז החזירו את היצרה של הריות ונשאר ביטול של יצרה של עבודה זרה. אבל צריך לדעת שמה שאנשי כנסת גדולה ביטלו את היצרה של עבודה זרה, זה לא עכשיו שהיה פה איזה יצרה מסוים וביטלו אותו וזהו. אז היה לנו איזה בעיה עם משהו, ביטלו אותו, זה לא כך. יש פה דבר מסתתר מאחורי זה, דבר מאוד עמוק. מאחרי הביטול של היצרה של עבודה זרה מסתתר נקודה מאוד עמוקה. חכמי ישראל ידעו את המשמעות שלמעשה הם משנים את כל הנהגת העולם. כל הנהגת העולם שהייתה עד אותה תקופה, מעכשיו אנחנו החליטו, אנחנו הולכים בהנהגה חדשה לגמרי. מה הכוונה? כתוב בספרים הקדושים, אומר את זה רבנו ארי, רבי צדוק, בספר פרי צדיק ועוד ספרים, הם מסבירים יסוד מאוד גדול. ברגע שיש יצרה מסוים, כנגד זה יש גם גילוי שבקדושה. כי כתוב, זה לעומת זה עשה האלוקים. ברגע שיש יצרה של עבודה זרה, אז אפשר שיהיה גילוי בקדושה כנגד היצרה של עבודה זרה. מהו הגילוי בקדושה כנגד היצרה של עבודה זרה? זה נבואה. כדי שיהיה נביאים בעם ישראל, כדי שהקדוש ברוך הוא יתגלה בדרך נבואה אלינו, חייב להיות יצרה של עבודה זרה. אין יצרה של עבודה זרה, ברגע שהם ביטלו את היצרה של עבודה זרה, הם ביטלו גם את הנבואה בעם ישראל. לכן הנביאים האחרונים זה מאנשי כנסת גדולה. מה שאמרנו קודם, חגי מלאכי וסחריה, שהיו הנביאים האחרונים. אז למעשה החכמים, אנשי כנסת גדולה, לא ביטלו עכשיו יצרה. הם שינו את כל ההנהגה, ביטלו את היצרה של עבודה זרה, וביטלו בד בבד, והם ידעו את זה, הם ביטלו את הנבואה. אין עכשיו, השורש הקדושה שהיה בעולם, זה היה הנביאים, ממשה רבנו, ואחר כך כל הנביאים שהיו, מתחיל מהאבות הקדושים, אבל מעם ישראל כעם, זה מתחיל ממשה רבנו, וכל הנביאים שהיו במשך כל הדורות, עד אותה תקופה, תמיד היה בעם ישראל נביאים, שהיו מוסרים את מה שהקדוש ברוך הוא רוצה מאיתנו, היו מוסרים לנו את זה ישירות. הקדוש ברוך הוא היה אומר להם את זה, היו באים אומרים לנו, השם דיבר איתי ואמר לנו. ועם ישראל ידע, זה אמת. הנבואה הייתה הדבר מאוד נפוץ בעם ישראל. כתוב שלשמואל הנביא, היו מאות תלמידים שהם היו נביאים, בתקופת שמואל הנביא. אחר כך, בתקופת ישעיהו הנביא, היה דבר, חזון נפרץ בארץ, הנבואה היה דבר ידוע, מקובל. לאדם היה לו איזו שאלה, מה הקדוש ברוך הוא חושב, יש לי איזה מהלך. אז עכשיו לא הולכים לזה. לא, היום עושים התבודדות, הולכים לשאול רב, מה עושים? היו הולכים לנביא, היו שואלים את הנביא, אתה יכול לשאול את הקדוש ברוך הוא, אם אני צריך לעשות כך וכך? אז בתקופת ישעיהו הנביא, ככה זה היה, בתקופת הנביאים. אז אנשי כנסת גדולה ביטלו את כל עניין הנבואה, בזה שהם ביטלו את היצרה של עבודה זרה, הם ביטלו גם את הנבואה בעם ישראל. ואז מצד אחד הנבואה היה הגילוי של הקדוש ברוך הוא בעולם, מה הוא רוצה, מה דעתו, מה החוכמה שאנחנו צריכים ללמוד, או מה המעשים שאנחנו צריכים לעשות. כנגד זה היה יצרה גדול מאוד של עבודה זרה. ברגע שביטלו את זה, למעשה אנשי כנסת גדולה קבעו עכשיו הנהגה חדשה לגמרי. קבעו שורש בקדושה חדש ושורש בתומה חדש. כי היצרה לא, הוא לא, זה שמבטלים לו, זה אחד הבחינות שלו, אנחנו כבר דיברנו על זה בעבר, שהיצרה זה הברסלבר הראשון בעולם, אין שום יאוש בעולם כלל. הוא בכלל לא מתייאש, זורקים אותו, הכל אנחנו עושים כנגדו, אתה רואה שעה, שעתיים הוא הלך, פתאום אתה רואה הוא חוזר עם כוחות חדשים. הוא בכלל לא מתייאש, הוא אומר, רבי נחמן ברסלב אמר אין שום יאוש בעולם כלל, והוא מתחדש עלינו במלחמות. אז ברגע שלקחו ממנו את היצרה של עבודה זרה, ולקחו מעם ישראל את שורש הקדושה שזה נבואה, מיד הקדושה צריכה להתלבש בדבר חדש, ובד בבד גם התומה מתלבשת בלבוש חדש.
מה זה? מה ההתלבשות החדשה? שזה בעצם הנהגה חדשה. מאותה תקופה, עכשיו העולם מונהג בדרך חדשה. מה הדרך החדשה? הדרך החדשה היא שעכשיו מה שעם ישראל, הרצון של הקדוש ברוך הוא, מתגלה לעם ישראל בדרך של התורה שבעל פה. כל התורה שבעל פה שיש בידינו, שזה המשנה והגמרא והמדרשים והזוהר הקדוש, כל הפרדס, הפשט רמז דרש סוד של התורה שבעל פה, ממתי היא מתחילה להתגלות בעם ישראל? מאותו רגע שאנשי כנסת גדולה ביטלו את היצרה של עבודה זרה. בוודאי שגם קודם היה התורה שבעל פה, בוודאי שגם קודם היה, אבל באופן יחסי, בתקופת בית המקדש הראשון, עד אנשי כנסת גדולה, כמעט ולא היה, ביחס לחכמי ישראל שהיו בבית המקדש השני, ואחרי חורבן בית המקדש השני, זה היה באופן יחסי הרבה יותר חלש ביחס למה שהיה בבית המקדש השני. מבית המקדש השני מתחיל התקופה שנקראת, החכמי ישראל, זה נקרא תקופת הזוגות, לאחר מכן תקופות התנאים והמוראים, וכל התורה שיש בידינו, מה שאנחנו לומדים, משנה, גמרא, מדרשים, וזוהר הקדוש, והברייתות, הכל, זה מהתקופה שביטלו את היצרה של עבודה זרה. ואז התבטלה הנבואה, התחילה להתגלות כל חוכמת התורה, כל הפלפול וההלכות והמדרשים, ואחר כך הזוהר, הכל, זה למעשה מתחיל ברגע שביטלו את היצרה של עבודה זרה והתבטלה הנבואה. כנגד זה, כנגד התורה שבעל פה, שעכשיו הולכת ומתגלית בעולם, ועל זה כתוב, יש ספר שנקרא פרקי רבי ישמעאל, כתב את זה רבי ישמעאל הכהן הגדול, הוא היה כהן גדול, וכתוב שהוא היה יודע להגיד שמות ולעלות לשמיים. אצל רבי ישמעאל זה לא היה דבר מיוחד. היה עולה לשמיים, היה כתוב שהמלאך מתת היה מלווה אותו כל ימי חייו, יש איזה סיבות עמוקות, אז כתוב בפרקי רבי ישמעאל שיום אחד הוא עלה לשמיים, וזה כבר הוא היה כהן גדול, הוא ידע את השם המפורש, ידע לעלות לשמיים. אז הוא ראה את הקדוש ברוך הוא. אז הקדוש ברוך הוא אמר לו, כך זה מובא בפרקי רבי ישמעאל. הקדוש ברוך הוא אמר לו, אני יודע מה אתה ובני דורך חפצים. אתם חפצים להיכנס לחדרי אוצרותיי ולהוציא משם את כל האוצרות הגנוזים שלי. ואתה ובני דורך זכאים, תיכנסו לכל חדרי אוצרותיי, תוציאו משם את כל האוצרות שלבכם חפץ. כך מובא בפרקי רבי ישמעאל. אז כתוב, מה הכוונה? מה זה האוצרות של הקדוש ברוך הוא? התורה שבעל פה. כל הריבוי של התורה והפלפול וההלכות והמדרשים ואחר כך סודות התורה, שזה גם כן חלק מהתורה שבעל פה, זה הכל התחיל בעצם מהתקופה הזאת של בית המקדש השני. אז הגילוי שבקדושה במקום הנבואה, התבטלה הנבואה מעם ישראל, מעתה והלאה, עכשיו הקדוש ברוך הוא לא מדבר עם הנביא ואומר לו מה הוא רוצה, אלא חכמי ישראל על ידי פלפול ועל ידי עמקות לימוד התורה, הם מגלים את רצונו של הקדוש ברוך הוא. זה צד הקדושה. מה זה צד התומה? אמרנו, ביטלו את היצרה של עבודה זרה. מה זה צד התומה? זה חוכמת יוון. יוון, למעשה, הם הראשונים שכל כוחות התומה מתלבשים בתוכם, ועכשיו במקום יצרה של עבודה זרה, יש התחלת גילוי החוכמות החיצוניות. אמרנו שמתי זה נעשה, כל הבחינה הזאת, מתי זה נעשה, זה היה בזמן אנשי כנסת גדולה, שנבנה בית המקדש השני. כמו שאמרנו, לפני 2,363 שנה, שהתחילו לבנות את בית המקדש. אז זה דבר נפלא, מכיוון שזה מובא בספרים שלנו. כל הסיפור הזה, זה מובא בספרים שלנו. אבל אם אנחנו הולכים לבדוק בספרי ההיסטוריה, מתי היו החכמים הראשונים של יוון? החכמים הראשונים של יוון, שמהם יצאה כל התרבות, כל החוכמה היוונית, הפילוסופיה ועוד חלקים של כל המדעים שהם פיתחו, מי הם היו החכמים הראשונים של יוון? אריסטו, אפלטון, סוקרטס, פיתגורס וחבריהם. כל הם, אם אנחנו מסתכלים בספרי היסטוריה, מתי הם חיו? בדיוק בתקופת אנשי כנסת גדולה. זאת אומרת שההיסטוריה מראה איך שבעצם החכמים משנים את כל ההיסטוריה. ישבו אנשי כנסת גדולה, ביטלו את היצרה של עבודה זרה. מה קרה ביוון? אז יוון עד אותה תקופה, זה המדינה שיש בה הכי הרבה אלילים. על כל יווני יש 4 אלילים. ככה זה היה שם. אם למשל היו מיליון יוונים, יש להם 4 מיליון אלילים.
זה המדינה עם הכי, הריבוי הכי גדול של אלילים. כל תנועה שהם עושים, הם מתקשרים עם איזה אליל. היה להם הריני מקשר את עצמי. הריני מקשר את עצמי הראשון שידוע בהיסטוריה אצל הגויים, זה ביוון. היו הולכים לעשות מסחר, היה להם אל המסחר, אל השמש, אל הלבנה, אל הכוכבים, אל האהבה, אל החתונה, אל הזיווגים. כל דבר ודבר יש להם איזשהו אליל. היה להם המון בובות שם. היוון הייתה מאופיינת בהמון בובות. פתאום, והם לא מבינים בעצמם למה, פתאום הם לא מבינים לעצמם, פתאום קמים אצלהם מתוכם חכמים, שהראשון ביניהם שאנחנו יודעים זה סוקרטס, אומר לא, זה הכל שקר, זה לא נכון, והוא מתחיל להמציא עכשיו לפתח איזושהי תורה חדשה לגמרי. מתי סוקרטס עושה את כל הסיפור הזה, ואחר כך התלמידים שלו והחברים שלו, אפלטון ואריסטו ופיתגורס, מתי הם עושים את זה? מתי שאנשי כנסת גדולה בירושלים ביטלו את היצרה של עבודה זרה? הם בכלל לא יודעים. הם לא יודעים שבעצם שינו את כל ההנהגה. עכשיו הם מתחילים ללכת בדרך חדשה לגמרי. ובאמת החכמים הראשונים שהיו ביוון הרגו אותם. אמרו, מה זה, אתם מחדשים חידושים, אולי אתם בכלל מצד הקליפה, אולי אתם רב די קליפה, אני לא יודע מה אתם בכלל זה, פתאום רוצים לבטל את האלילות אצלנו, איך אתם מחדשים חידושים, לא, וכן הלאה וכן הלאה. אבל תוך כמה שנים, הכל מתהפך ביוון. פתאום כל יוון, העם שהיה הכי הרבה עם אלילים בהיסטוריה, בפרט באותה תקופה, פתאום הם הראשונים שמורדים בכל הדרך הזאת ומפתחים את כל החוכמה היוונית. ההתפתחות של החוכמה היוונית, כמו שאמרנו, זה היה באותה תקופה של אנשי כנסת גדולה, שרוב השנים הראשונות של בית המקדש השני, 40 שנה הראשונות של בית המקדש השני, עזרא ונחמיה כבר נפטרו, המנהיג של עם ישראל היה שמעון הצדיק. שמעון הצדיק היה כהן גדול 40 שנה, ב-40 שנה הראשונות של בית המקדש השני. בסוף ימיו, בשש השנים האחרונות של שמעון הצדיק, אז יוון התחילה להתפשט בעולם. התחילה החוכמה של יוון עוד קודם, אבל יוון הפכה להיות בתוך שש שנים, ממדינה יחסית קטנה, הפכה להיות המעצמה הכי גדולה בעולם. עד איפה הם שלטו? שלטו ברוב אפריקה, בתוך שש שנים הכל קרה. וזה השש שנים האחרונות של חיי שמעון הצדיק. אז הם שלטו על רוב אפריקה וכל אסיה. הם הגיעו עד הודו. שלטו על כל אסיה עד הודו. בעצם איך זה נעשה המהפכה הזאת? על ידי המנהיג שלהם. מי זה היה המנהיג שלהם בשש שנים האלה? אלכסנדר מוקדון. אלכסנדר מוקדון בתוך שש שנים כבש כמעט את כל העולם של אז. וזה, כמובן שזה לא היה דבר טבעי. ואז גם היה המפגש הראשון בין עם ישראל לבין היוונים. המפגש הידוע שהגמרא מספרת, הגמרא מספרת על המפגש הידוע בין שמעון הצדיק לאלכסנדר מוקדון. כי הוא פשוט עבר ממקום למקום וכבש את כל העולם. והפך את יוון למעצמה מספר אחד בעולם באותה תקופה. במשך 200 שנה הם היו המעצמה הכי חזקה בעולם, הכי גדולה בעולם. בתקופה הזאת, אז כל מקום שאלכסנדר מוקדון היה מגיע, אז מרוב הכוח שהיה לו במלחמות, לא היה בכלל שייך לעמוד כנגדו. הוא כל מקום הוא היה כובש, וכולם היו נכנעים אליו. כשהוא הגיע לירושלים, הוא בא לכבוש את ירושלים, אז הגמרא מספרת את הסיפור הידוע, ששמעון הצדיק יצא לקראתו. הודיעו לו מתי הוא עומד להגיע, והוא יצא עם הכהנים, ולפנות בוקר הם נפגשו. כשאלכסנדר מוקדון ראה את שמעון הצדיק, הוא ירד מהסוס שלו והשתחווה לשמעון הצדיק. וזה היה פלא גדול, הגיבור הגדול בעולם, מה עכשיו פתאום בלי לעשות כלום, משתחווה לשמעון הצדיק. אז שאלו אותו השרים שלו, שאלו אותו מה קרה, מה פתאום אתה משתחווה לו. ואז הוא אמר להם, איך אני לא אשתחווה לו שבשעה שאני יוצא למלחמות, אני רואה דמות של מלאך, רכובה על סוס של אש, שבעצם מנצחת את כל המלחמות. כל המלחמות שלי זה מלאך, עם סוס של אש מנצח. הוא אמר, והדמות של המלאך זה שמעון הצדיק. זה הדמות שלו. לכן כל המלחמות שלנו, זה הכל בא ממנו. לכן היה פה שלום ועדרבה. אלכסנדר מוקדון מאוד התבטל לשמעון הצדיק. אז זה שמעתי מהרב ברלן שאמר, למה אלכסנדר מוקדון ראה את למה הוא ראה את הדמות הזאת של שמעון הצדיק? אז הוא אמר שבזכות העבודה, הוא היה צדיק כל כך גדול שמעון הצדיק, בזכות העבודה של בית המקדש של הכהן הגדול ושל עם ישראל באותה תקופה
בירושלים, אז הקדוש ברוך הוא נקם בכל אויבי ישראל. אז נבראים מלאכים, שהם נראים, נראים כמו הצדיקים של ירושלים, ועכשיו הולכים ונוקמים, שיש מלחמות בעולם, אם אנחנו רואים, בעזרת השם עוד מעט תהיה מלחמה, מישהו ילחם נגד איראן, יראה בהם טילים, אז זה סימה שאנחנו לומדים בארץ טוב תורה. אז התורה שלנו בורט את הטילים שיהיה כנגד איראן. אם שומעים שזה אחד מהחיזבאללה נהרג, אז כנראה שמישהו צעק בשדה, זה צעקה מעומק הלב, או שמישהו אמר איזה פלפול טוב בגמרא, אז נברא טיל, תודה, נברא טיל, שעכשיו הזה. אז זה הסוד, שאלכסנדר מוקדון ראה את הדמות של שמעון הצדיק כמלאך מלחמה את כל המלחמות. זה המצוות שהיו בירושלים, נעשו כל המלחמות בעולם. ככה זה הולך. אנחנו לומדים פה תורה, והקדוש ברוך הוא עושה לנו את כל המלחמות בעולם. ואז, בתקופת שמעון הצדיק, בזכות שמעון הצדיק, היוונים התבטלו לגמרי, התבטלו לגמרי לעם ישראל, לחוכמת ישראל. אבל מיד אחרי פטירת שמעון הצדיק התחילה הירידה של עם ישראל. הירידה של עם ישראל הייתה בקבלת התרבות היוונית. עכשיו, כדי להבין מה זה התרבות היוונית, שכמו שאמרנו, שזה עד היום מלווה אותנו, ועד ביאת משיח צדקנו, אז צריך קצת להתבונן מי זה בעצם בעומק הדבר, מה זה הקליפה הזאת, או הכוח של התאומה שנקרא יוון. שזה למעשה כל המלחמה שלנו זה נגד הבחינה הזאת. אז למעשה כל עניין יוון נרמז, כל העניין של יוון נרמז בשם שלהם, יוון. היוון, אם אנחנו נשים לב, זה שם עם הרכבת אותיות מיוחד. יוד, וו ונון סופית. אז כתוב בספרים הקדושים שמה זה וו? יוד ארוכה. ומה זה נון סופית? וו ארוכה. בעצם זה הכל אחד. מתחיל מיוד, עכשיו זה מתארך להיות וו, ורק זה עוד התארכות שזה הופך להיות נון סופית. יש פה שלוש אותיות שהן מרמזות על השלוש בחינות של כל כוחות התאומה שהיו ביוון. שזה כוח התאומה שכנגד היוד, כוח התאומה שכנגד הוו, וכוח התאומה שכנגד הנון סופית. וקצת נסביר מה זה. היוד... רש"י אומר על שם המחשבה נאמר. ידוע, שזה יסוד מאוד ידוע, שהאות י' מרמזת על החוכמה. זה מובא הרבה מאוד בספרים, גם כשאנחנו אומרים שם הוויה, י' כו"ק, היו"ד של שם הוויה זה תמיד על שם החוכמה. האות י' בכל מקום מרמזת על עניין החוכמה. הו"ב זה י' ארוכה, זה י' שמתפשטת למטה. החוכמה, לאן היא מתפשטת? לאן אנחנו תמיד רוצים להמשיך את אור החוכמה, אז וידעת היום זה החוכמה והשיבות אל לבבך. וידעת זה יוד והשיבות אל לבבך זה הוו. הוו, למה היא ארוכה? זה יוד ארוכה. היוד היא במחשבה, היא במוח, הוו היא מתפשטות של המחשבה אל הלב. אז הוו היא כנגד הרגשת הלב, ואחר כך מורידים מהלב את הנון הסופית, זה מתפשט לכבד. זאת אומרת, היוד וו נון זה כנגד מוח, לב וכבד. שהמוח, לב וכבד, הזכרנו את זה לפני כמה שבועות, שהמשכן של הנשמה זה במוח, של הרוח בלב, ושל הנפש בכבד. כנגד זה יש שלוש כוחות שבקדושה, שעוד מעט אנחנו נראה מה הם, אבל יוון היא הקליפה שכנגד היוד, הקליפה כנגד הוו, והקליפה כנגד הנון. מה הכוונה? אז זה ההסתרה של הנשמה, ההסתרה של הרוח וההסתרה של הנפש. היוד זה ההסתרה של הנשמה, זה הסתרת החוכמה, זה החוכמות החיצוניות. זה כל הפילוסופיה היוונית, זה הקליפה שכנגד היוד. וזה המרמז היוד של יוון. הוו שלהם זה מרמז על הקליפה שכנגד מידת הרוח, שזה הקליפה שבלב, שעיקרה זה הגאווה. כי ברגע כל הבחינה של החוכמות החיצוניות, מה החסרון בחוכמות החיצוניות, שמתחילים מהפילוסופיה היוונית ותורת המדינה של יוון והמדעים של יוון, הבן אומר שצדיקים גדולים יכולים ללמוד חוכמות חיצוניות וזה לא יזיק להם. אבל רוב העולם, אם הם לומדים תורות חיצוניות ולא יודעים איך להתכונן לקראת זה, הם לא יודעים להכין את עצמם לקראת זה, מה יקרה להם מהחוכמות החיצוניות? הם יפלו לגאווה. אדם שיש לו תואר בביולוגיה, בפסיכולוגיה, בפילוסופיה, אבל במתמטיקה אי אפשר להציל אותו מקליפת הגאווה.
כי ברגע שאדם לומד כמה דפים בספר של חוכמה חיצונית, מיד הוא בטוח שהוא הכי חכם בעולם. זה התכונה של החוכמות החיצוניות. יש עליה קליפה, שזה קליפת הגאווה. אז עצם החוכמה זה היוד. הגאווה שנולדת מהחוכמה הזאת זה הוו. אז זה היוד והוו של יוון, ומיד, מיד שיש יוד וווו, ברגע שאדם מתגאה, רבנו אומר בליקוטי מוהר"ן, שזה יסוד שמובא הרבה בספרים, על הפסוק, אשת איש נפש יקרה התעצוד, אז רבנו מסביר מה הכוונה אשת איש נפש יקרה התעצוד, שכל המתגאה כאילו בא על אשת איש. מה הכוונה? שברגע שאדם יש לו גאווה בלב, מיד מפילים אותו לתאוות העולם הזה, ובפרט לתאווה הידועה. כל השורש של התאווה הידועה זה בא מגאווה. וזה הנון הסופית שיורדת מתחת לשורה, יורדת לתאוות העולם הזה, שזה נקרא רגלי היורדות מוות. זה קליפת יוון, זה יוון. יוון זה יוד וו נון. יש ביוון את החוכמות שלהם, שזה החוכמות החיצוניות. משם, ברגע שיש חוכמות חיצוניות, ובפרט שמאוד מעריכים את זה ומכבדים את זה ובטוחים שאין חוכמה. אדם שהוא דוקטור מאוד קשה להציל אותו מקליפת יוון. הדוקטורים זה בעיה גדולה מאוד. אז ברגע שאדם יודע חוכמות חיצוניות, אז מיד יכול להיוולד לו בלב הגאווה, שזה הוו, ברגע שיש לו גאווה, מיד הוא נופל לתאוות העולם הזה. אם יש לו זכות, מפילים אותו לתאוות העולם הזה, כדי שינצל קצת מהגאווה שלו. אז זה היוד והבנון. הנון, שזה הירידה הכי עמוקה. לכן הנון הסופית יורדת מתחת לשורה, שזה סוד רגלי היורדות מוות. זה השכינה, זה נשמות ישראל, שנופלים לתאווה, לתאוות של העולם הזה, בפרט התאווה הידועה, זה נקרא בחינת רגלי היורדות מוות, שהנשמות יורדות לתוך הקליפות ממש. אז היוון היא כוללת את שלוש הבחינות האלה. כל השורש של הפגמים האלה שעכשיו אמרנו, הכל מתחיל מיוון ונמשך עד ביאת משיח צדקנו. ביוון כתוב שיוון הייתה מחולקת לשלוש מחוזות. כל מדינת יוון היו בה שלוש מחוזות מרכזיים. השלוש מחוזות זה אתונה, מוקדון וספרטה. וכל מחוז היה לו את הבחינה שלו, את החלק שלו בבניית יוון. אתונה זה החוכמה. לכן הגמרא אומרת, יש מושג בגמרא, סבי באתונה, או חכמי אתונה. כי באתונה כל הפילוסופים וכל האוניברסיטאות וכל הבחינה של החוכמה היוונית, זה מתחיל מאתונה. גם המילים שלנו, אוניברסיטה, אקדמיה, זה הכל מילים יווניות עתיקות. אז מפה רואים, מהמושגים האלה אנחנו רואים שעד היום עדיין נמשך הקליפה של יוון. אז אתונה זה מרכז החוכמה, וזה כנגד היוד של יוון. מוקדון, זה היה, במוקדון היו כל הלוחמים. כל הצבא של יוון זה היה ממוקדון, לכן גם אלכסנדר בא ממוקדון, לכן זה אזור שנקרא מוקדוניה, ולכן אלכסנדר נקרא אלכסנדר מוקדון, שבא ממוקדון. ששם היו כל הלוחמים. העניין של הלוחמים זה, כוחי ועוצם ידי עשו לי את החיל הזה, זה כנגד הוו, זה כנגד קליפת הגאווה. המחוז האחרון, השלישי שהיה ביוון, זה היה ספרטה. מה זה ספרטה? אז היום יש כבר מילה בעברית על שם ספרטה. מרוב שאנחנו מעריכים את יוון העתיקה, אז כבר השתרש מילה בלשון שלנו. כל המילה ספורט זה מספרטה. אז כל הספורטאים זה ספרטה. זה המקור של המילה ספרטה. בספרטה היה עוד כמה מושגים. אולימפיאדה, אצטדיון, הכל השורש של הדברים, זה הכל מילים יווניות שמקורם בספרטה. מה המרכז של ספרטה? ספרטה, זה מובא בספרים, זה תרבות הגוף. ואם מי שהיה רוצה לקבל כבוד בספרטה, זה הכל היו מודדים לו את ההיקף של השרירים שלו, ואת הגובה שלו, ואת הצבע העיניים שלו. זה הכל היה, אז היה הערצת הגוף. ילד בספרטה, מה זה נקרא ילד שמקבל חינוך טוב בספרטה? שבגיל 3 הוא מקבל משקלות. מתחיל בגיל 3 להרים משקלות. זה משקלות קטנים היו נותנים לילדים בגיל 3. אחר כך בגיל 5 נותנים לו משקלות יותר. הכל שם זה תרבות הגוף. הם העריצו את הגוף. מה, כל הערצת הגוף שבספרטה זה הנון הסופית, רגלי היורדות מוות. הכל, כל התרבות של הגוף, זה הספורט, הריצות, הכל הכל, בשביל מה? להכין את עצמם יותר ויותר טוב לתאווה הידועה. אז זה השלוש מחוזות שהיו ביוון, זה אתונה, מוקדון וספרטה, זה השלושה מרכזים של החוכמה, של הגאווה ושל תאוות העולם הזה. יוון, כמו שאמרנו קודם,
בתוך שש שנים כבשה כמעט את כל העולם, אותו עולם של אז, שזה היה אפריקה ואסיה, ואת ארץ ישראל הם לא כבשו בהתחלה. הם לא כבשו את ארץ ישראל, כי עדיין היה להם את הכבוד ואת הערכה שאלכסנדר מוקדון רכש לשמעון הצדיק, שהיו צדיקים כמו שמעון הצדיק בארץ, אז הם עמדו כחומה שתרבות יוון לא תתפשט. הבעיה הייתה שאחרי פטירת שמעון הצדיק, מה שקרה, יוון לא באו להילחם עם ישראל, בהתחלה הם לא באו להילחם, אלא פשוט הם התחילו לגלות, להמשיך, להשפיע את התרבות שלהם בארץ. ואז קרה הדבר הנורא, שתוך פחות מ-200 שנה, יותר מ-50% מעם ישראל קיבלו את התרבות היוונית. קיבלו, למה זה, התרבות היוונית זה נקרא שקר החן והבל היופי, זה מצד החכמים, זה היופי של השכל, זה החן של והכבוד של החכמים, זה הכל חוכמות חיצוניות, והם מצד הלוחמה, כאלה לוחמים גיבורים, זה כוחי ועוצם ידי, עשו לי את החיל הזה, והנפילה הכי גדולה זה מה, זה הבחינה של ספרטה, זה הספורט, זה תרבות הגוף, יופי הגוף, ועם ישראל התפתח אחרי כל הבחינה הזאת של יוון. והגיע מצב שאחרי 150-200 שנה, יותר רוב עם ישראל הפכו להיות מה שנקרא, המושג הזה שנקרא מתייוונים. מה זה מתייוונים? מקבלים על עצמם את תרבות יוון. אז בעצם התחילו להתרחק לאט לאט, בשלבים התחילו להתרחק מדרך התורה, והתחילו לאמץ את הדרך של התרבות היוונית. אז התחילו ללמוד פה פילוסופיות, הצדיק האמת הפך להיות אריסטו, ואפלטון היה הבחינה של התלמיד, מגלה את כל המוחין של אריסטו, ואחר כך גם התרבות הגוף, התחיל להיות כל הבחינות של הרצת הגוף והיופי של הגוף, ואז עם ישראל רובו הפך להיות מתייוונים, ואנחנו יודעים שיש לנו כלל. ברגע שאנחנו הולכים אחרי תרבות מסוימת, מיד אנחנו נותנים כוח לאותה אומה לשלוט עלינו. זה בכלל לא טבעי שאומה תשלוט עלינו. אם אנחנו רואים היום שראש הממשלה לא מעיז לעשות תנועה אחת בלי לשאול את האמריקאים, אז זה לא מתחיל מזה, זה לא מתחיל מראש הממשלה. זה מתחיל שרוב עם ישראל מקבלים את התרבות האמריקאית. מעריכים אותם, מעריצים אותם, ואז ראש הממשלה חייב לשמוע, הוא רוצה לשתות כוס קפה עם שני סוכר בבוקר, הוא צריך להרים טלפון לנשיא ארצות הברית, לשאול אותו אם מותר לו. הוא רוצה להעביר טרקטור, רק להעביר טרקטור, באיזה כביש, ביהודה ושומרון, הוא צריך לקבל אישור מהאמריקאים. למה זה כך? בגלל שברגע שמקבלים את התרבות שלהם, ושל האמריקאים, שהתרבות של האמריקאים זה יוון המודרנית, זה יוון של תקופתנו, אז מיד אנחנו נכנעים לאומה. אם אנחנו מקבלים את התרבות של האומה, את הדרך חיים שלה, אז מיד אנחנו נכנעים גם לאומה הזאת. אז יוון התחילה לשלוט בארץ. התחילה לשלוט בארץ, וכבר התחיל הכיבוש של יוון בארץ. למעשה הם שלטו כבר על כל הארץ, בתקופה מסוימת שלטו על כל הארץ, וגם כבר הגיע מצב שבמשך 10 חודשים ביטלו את עבודת בית המקדש. לא הקריבו קורבנות במשך 10 חודשים. ואז התעוררו החשמונאים. כתוב שהחשמונאים, כתוב, חז"ל אומרים, הערו נפשם למות. מה הכוונה הערו נפשם למות? הערו מלשון של התעוררו, העירו את עצמם, התעוררו למות. כשהם יצאו למלחמות כנגד היוונים, הם לא יצאו למלחמות על דעת לנצח, הם יצאו על המלחמות על דעת למות. הם הלכו והם אמרו, אנחנו מוסרים את הנפש שלנו. כי בטבע לא היה שייך שהחשמונאים ינצחו את היוונים. מדוע? כי אנחנו אומרים בתפילה, בתוספת תפילה של חנוכה, אנחנו מסרת רבים ביד מעטים. אז מן הסתם, כל מי שמתפלל 18 או שאומר ברכת המזון, אז הוא אומר את זה, מסרת רבים ביד מעטים. אבל אנחנו לא יודעים מה הכוונה רבים ביד מעטים. אז היה כתוב בספרים של ההיסטוריה, תולדות עם עולם, יוסיפון, איך היו המלחמות. אז המלחמה הראשונה הייתה, יצאו, החשמונאים היו 13 אנשים, מתתיהו עם 5 בניו זה 6, היו לו 2 חתנים זה 8, ועוד איזה 5 פגשו בדרך, עוד 5 שהצטרפו אליהם. יצאו למלחמה 13 אנשים. יצאו למלחמה 13 אנשים. אז כנגד 13 אנשים יצא סדר גודל של בערך 30,000 איש. עכשיו היה צריך לזכור, זה לא מלחמות של טילים וחוכמות, לא עכשיו עושים, מפילים את בניין התאומים. המלחמות אז היו כפשוטו, פנים אל פנים, לוקחים חרב,
ומתחילים לריב, מתחילים להילחם. אז מתתיהו היה עם 12 אנשים, הוא ועוד 12 אנשים, הם באים, רואים 30 אלף אנשים, אז איך נלחמים נגד 30 אלף אנשים? אז מתתיהו אמר לי, יהודה, יהודה, אתה רואה את הצד הימני, יש פה 5,000 אנשים, אתה קח את כל ה-5,000 אנשים. אחר כך אלעזר היה קצת יותר חלש מיהודה, אז מתתיהו נתן לו 4,500 אנשים. זה היה, ככה זה היה. יהודה היה רץ ל-5,000 אנשים, ופשוט עם החרב נלחם איתם. אז זה מה שאנחנו אומרים, הערו נפשם למות, הם יצאו לדעת למות. אבל באמת, למה הם רצו למות? מי מתיר להם? מי אמר שמותר לכם? לכו, תתחבו בערים. תתחבו בערים, ככה היו באמת עושים. היו מתחבים בערים, בערי יהודה, ביערות, והיוונים לא היו מוצאים אותם. וזה לא פשוט, זה לא פשוט שמותר ליהודי לצאת למלחמה על דעת למות. אחר כך היה 200 שנה אחרי זה, בתקופת חורבן בית המקדש, אז היו בחורים בירושלים, שהגמרא קוראת להם הבריונים, הם רצו לעשות אותו דבר נגד הרומאים. חז"ל אומרים שהם גרו לחורבן בית המקדש. הבחורים של ירושלים, היו הבריונים. כי הם הלכו לא על דעת תורה. אבל החשמונאים, מה הנקודת אמת שהייתה אצלהם, שהם עשו את כל הניסים הגדולים, הם ראו את גודל חילול השם שקורה בעם ישראל. היה חילול השם נוראי, שהחילול השם היה לא שהיוונים הם חזקים וכן הלאה. החילול השם היה שעם ישראל נמשך אחרי התרבות היוונית. יותר מ-50% מעם ישראל הופכים להיות מתייוונים, מקבלים את התרבות היוונית, זה עשה חילול השם מאוד גדול. כנגד החילול השם הזה, החשמונאים אמרו, אנחנו עושים מחאה. לא משנה, אנחנו חייבים לזעזע את העולמות. נזעזע את העולם העליון, נזעזע את העולם שלנו, זה לא משנה. אנחנו יוצאים למלחמה כדי לעשות מחאה על חילול השם הגדול שקורה עכשיו בעם ישראל. שעם ישראל מקבל את זה. רצו לזעזע, שמיים וארץ, החשמונאים. בגלל שהיה להם נקודה מאוד אמיתית, שלעשות את הדברים בשביל כבוד השם, מה שכאב להם, מה שכאב למתתיהו ולחמשת בניו, זה היה חילול שם שמיים, שהיה שעם ישראל, כהנים גדולים בירושלים, לובשים בגדים של יוונים. אז הכהנים הגדולים בירושלים הם היו מתייוונים. היו כבר ממנים, המלכי יוון היו כבר ממנים מי יהיה הכהן הגדול. אז הכהן הגדול היה עושה הרי מקשר את עצמי עם אנטיוכוס, ונכנס לקודש הקודשים ביום הכיפורים. אז זה היה חילול השם כל כך גדול שהחשמונאים, זה מה שנקרא, הראו נפשם למות. יצאו למלחמות, הם אמרו, אנחנו הולכים להרג, אנחנו מוכנים להרג. ובאמת, מתתיהו נפטר, הוא היה כבר מבוגר. הוא היה בן 80 שהתחילו המלחמות. אבל מתוך חמשת בניו, רק אחד נשאר בחיים. ארבעה נהרגו במלחמות. אבל הם הלכו על דעת זה. ואז, בגלל שהיה להם נקודה מאוד אמיתית, שכאב להם כל כך חילול השם הגדול שהיה, אז נעשו כל הניסים. כל הניסים היו שבמלחמות האחרונות הם נמשכו בערך 20 שנה, המלחמות בין החשמונאים ליוונים. המלחמה האחרונה, אנטיוכוס ראה שמדובר פה בלוחמים כל כך עזים וכל כך גיבורים, אז הוא שלט, אמרנו, יוון שלטה על כל העולם. הוא הביא מכל העולם, צבא מכל העולם, מאפריקה, מאסיה, לא ידוע המספר המדויק, מאות אלפים ודאי היו, ויש דעה שיכול להיות שאפילו היו פה מיליון לוחמים. הוא הביא את כל הצבא מכל העולם. הביא פה צבאות של פילים, של סוסים, של מרכבות, של קרקרות. החשמונאים אז מנו, הם היו כמה מאות, וככה זה היה מלחמה. ממש, כל אחד מהחיילים של חשמונאים לקח 10,000 איש, היה ממונה על 10,000 איש. ועל ידי זה נעשו הניסים. אז הכוח של החשמונאים היה בנקודה הזאת, הכוח שלהם היה בנקודה הזאת, שהם מסרו את נפשם בלשם שמיים באמת. ואתם ראו את חילול השם, כאב להם חילול השם הגדול שהיה בארץ ישראל, ואז הם מסרו את נפשם למות. אז זה קצת הרקע של הדברים. מה הם פעלו למעשה? מה פעלו החשמונאים בפעולה הזאת? שזה החג של חנוכה. זה הבחינה של חנוכה. אז כנגד השלוש קליפות שיש ביוון, שמענו זה י' ו' ונון, אז הם עשו שלושה תיקונים בעולם, תיקון כנגד היוד, תיקון כנגד הוו, ותיקון כנגד הנון. התיקון כנגד היוד, אמרנו שיוון, היוד של יוון זה החוכמות החיצוניות. כנגד זה, בשעה שהיה הנס של חנוכה, היה גילוי גדול מאוד של התורה שבעל פה. אז התורה שבעל פה קיבלה התגלות וריבוי מאוד גדול. ומאותה תקופה,
אז כל עכשיו, מעכשיו, מתקופת חנוכה, שזה היה אמצע תקופת בית המקדש השני, היה התגלות מאוד גדולה של התורה שבעל פה, ועד היום, במשך 8 ימי חנוכה, אז הרבנו מביא בתורה ב' בליקוטי מורן חלק שני, שהיה תיקון של לימוד ההלכה ופלפול התורה, מכיוון שבחג חנוכה מתגלה האור של התורה שבעל פה, שזה כנגד החוכמות החיצוניות, זה היוד שבקדושה כנגד היוד של יוון. ובאמת, בהלכות חנוכה זה פלא גדול מאוד. בסך הכל יש לנו בחנוכה שתי מצוות. מצוות להגיד הלל בבוקר ולהדליק נר חנוכה, ואין שום מצווה ממצוות התורה שיש עליהם כל כך הרבה קושיות וכל כך הרבה פלפולים כמו שתי המצוות האלה. לכאורה זה נראה שתי מצוות מאוד פשוטות, זה כמה שורות, אפשר כבר להגדיר את כל המצווה ואת כל הפרטים שלה. אז על כל פרט במצווה הזאת יש אין ספור פלפולים. זה יש ספרים כבר שנכתבו על זה. ומדוע? מה הסיבה? מכיוון שכל העניין, כל המהות של חנוכה, התחלת התיקון שמה שתיקנו אחרי 80 זה גילוי התורה שבעל פה. לכן הדבר הראשון זה מתגלה בתוך המצוות של חנוכה. יש את השאלה הידועה של הבית יוסף שהוא שואל, הבית יוסף שואל למה תיקנו 8 ימי חנוכה? למה? מה הבעיה? הוא אומר שהנס היה 7 ימים, לא 8 ימים. הרי מצאו פח שמן של יום אחד היה, ליום אחד היה להדליק. וזה דלק 8 ימים. אז אם כך, כמה ימים היה הנס? 7 ימים. אז שואל הבית יוסף, למה תקנו בעצם 8 ימים? אז הבית יוסף בעצמו אומר 3 תירוצים. ולפני שנה יצא ספר 300 תירוצים על קושיית הבית יוסף. אז קושייה אחת כבר יש 300 תירוצים. אבל יש עכשיו, יש היום, אין ספור קושיות על הבית יוסף בעצמו. על הקושיות שלו. חוץ מהתירוצים, יש קושיות עליו. אז כל פרט בהלכות חנוכה, אפשר לשבת שבועות ולהתפלפל בהלכה. למה? כי בחנוכה מתגלה האור של התורה שבעל פה. שהאור של התורה שבעל פה, זה מגלה את העמקות של התורה הרבה יותר מאשר בכל דרך אחרת. והגמרא אומרת, איך הקדוש ברוך הוא יותר מתגלה בעולם? על ידי נבואה או על ידי חוכמה? זו השאלה במסכת בבא בתרא. הגמרא שואלת, מה עדיף? נביא או חכם? אז הגמרא אומרת, חכם עדיף מנביא. מה הכוונה? מה השאלה של הגמרא? מי עדיף? חכם או נביא? עומק השאלה של הגמרא, איפה הקדוש ברוך הוא יותר מתגלה? עדיף זה מלשון עודף, מלשון יותר. איפה הקדוש ברוך הוא יותר מתגלה? חוכמת הקדוש ברוך הוא. האם זה מתגלה בדרך הנבואה או בדרך החוכמה? אז אומרת הגמרא שהחכם עדיף. בדרך החוכמה של התורה שבעל פה, הקדוש ברוך הוא מתגלה הרבה יותר מאשר בנבואה. ובאיזה אופן? זה בריבוי הגילוי של התורה. לוקחים מצווה אחת, אפשר חודשים לשבת עליה. רק בפשט, רק אחרי דרש ורמז וסודות. אז אין ספור. על כל דבר ודבר אפשר עוד ועוד ועוד ללמוד, ובכל הלימודים האלה למעשה האור של השם מתגלה בעולם. אז זה התיקון הראשון שתוקם בחג חנוכה, שזה כנגד היוד של יוון. כנגד הוו של יוון, אמרנו שהוו של יוון זה קליפת הגאווה. מה הנקודה כנגד הוו של יוון? זה, אם זה, אם הקליפה זה הגאווה, אז התיקון זה ענווה. אז הוו של יוון זה ענווה, שעל ידי התורה שבעל פה, הפוך, אדם זוכה לענווה. אבל כדי לזכות לענווה, מלימוד התורה, ומריבוי לימוד התורה, אז מה אדם צריך לעשות? הרי גם שאדם לומד תורה, הוא יכול ליפול לגאווה. היוונים, הקליפה של יוונים מתלבשת גם במי שלומד תורה. איך אדם זוכה לא ליפול למידת הגאווה של אדרבה, עכשיו הוא לומד תורה, אז שלא יתגאה בתורה שהוא לומד, הפוך, ידע שהוא מקבל את זה מתנה, מתנת חינם מהקדוש ברוך הוא, אז התיקון של זה, זה להגיד תודה לקדוש ברוך הוא, שכל פעם שאדם לומד, הוא זוכה להשיג דברים חדשים, שזה הכל בא מהיוד שתקנו היוונים, זה גילוי התורה וחוכמת התורה, אז כדי שאדם לא ייפול לגאווה מהחוכמה שלו, אז הוא צריך לדעת שהוא קיבל את זה במתנת חינם, וצריך להגיד תודה לקדוש ברוך הוא. וזה התודה, להגיד תודה לקדוש ברוך הוא, זה תיקון הוו של יוון. שהם נופלים לכוחי ועוצם ידי עשו לי את החיל הזה. ואנחנו הפוך. הדרך של הלימוד התורה כל הזמן מביאה אותנו יותר ויותר למידת הענווה. וזה אנחנו מתקנים, זה נקרא תיקון הוו של יוון. לכן כתוב שיוון זה גילוי אור ההודעה, אור התודה. ואנחנו אומרים בתוספת, שאנחנו מוסיפים בתפילות, קבעו 8 ימי חנוכה אלה, מה הדבר הראשון? להודות. אחר כך להלל ולשבח, אבל קודם כל להודות, להגיד תודה. אז התיקון של וב, של יוון זה,
זה ללמוד, להעיר בתוך הלב, להגיד תודה לקדוש ברוך הוא. וזה זה יסוד מאוד גדול. זה שאנחנו רוצים, כל האישיות של האדם, הן מתחילות מזה שהאדם משיג את התורה, שמתחיל להתנוצץ במוחו של האדם, האור של התורה, הוא מתחיל להשיג השגות, הבנות, בתורה, כל אחד ואחד כפי בחינתו, אז זה ממשיך לאדם אישיות מאוד גדולות. כל זה ממתיק את כל הדינים, זה מבטל גזרות מעל האדם, מעל עם ישראל, שמתנוצץ, זה נקרא התנוצצות המוחין, זה היות של יוון. אז שברגע שמתנוצץ המוחין, זה יכול להיות ישועה מאוד גדולה. אבל כדי שלא ניקח את זה, לצד הגאווה, מיד איך מתקנים את זה? מיד אומרים תודה לקדוש ברוך הוא. מה התודה? והתודה זה צריך להיות התבוננות והכרה. מה שזכיתי להבין, מה שזכיתי ללמוד, זה מתנת חינם שהקדוש ברוך הוא נתן לי. ולא להתגאות על אף אדם בעולם בגלל הדבר הזה. לדעת שזה, עכשיו זכית, עכשיו בישיבה, בכולל, בשכונה, אף אחד לא ידע להגיד כאלה פירושים כמוך, אתה מחדש את החידושים, אתה מחזק את החיזוקים הכי גדולים בעולם, ברוך השם, אבל תדע שלך שקיבלת את זה במתנת חינם. באמת זה לא מובן איך אתה קיבלת את זה, זה באמת סוד. אז בסדר, לא, אנחנו חיים עם הסוד הזה. אבל על כל פנים מיד להגיד תודה. מיד להגיד תודה לקדוש ברוך הוא. אז זה תיקון, אביו, זה קבעו 8 ימי חנוכה אלה להודות, זה ההודעה. ההודעה שהיא מתקנת את קליפת הגאווה שנרמזת בעוד וב של המילה יוון. והדבר השלישי זה הנון, אמרנו הנון זה רגלי היורדות מוות, זה כנגד התאוות של העולם הזה. לכן הנון הסופית יורדת מתחת לשורה, כי זה לרדת לדמיונות נוראים של העולם הזה, כמו שאנחנו רואים את זה גם הרבה בדור שלנו, שיש יצרה מאוד מאוד גדול בתאוות העולם הזה, שזה נקרא הנון הסופית שיורדת מתחת לשורה. כנגד זה, איך מתקנים את זה? אדם נפל לכל התאוות האלה, איך אפשר לתקן את זה? הצריך להאיר אור מאוד גבוה, אור של קדושה מאוד גבוה, שירד מתחת, ממש ירד למקומות הנמוכים האלה. אדם עכשיו נמצא בתוך תאוות העולם הזה, ובדור שלנו, תאווה הידועה, תאווה צמים, תאווה של הממון וכן הלאה. הצריך להאיר אור במקום הזה, שזה מתחת לשורה, זה נקרא, רבנו קורא לזה בליקוטי מוהר"ן, המקומות המתונפים והבתי עבודה זרה. הצריך להמשיך אור של קדושה אל הקליפות, אל המקומות האלה, שאיך זה נעשה בחנוכה, זה הסוד של נר חנוכה. הנר חנוכה, למה מניחים אותו מתחת ל10 טפחים? אז הידוע, הגמרא אומרת, חז"ל אומרים, שכינה לא ירדה מתחת ל10 טפחים. זה רמז גדול שהמושג הזה מתחת ל10 טפחים זה מרמז עד 10 טפחים, מלמעלה עד 10 טפחים זה נקרא כל קומת הקדושה, עולמות הקדושה, זה תורה, זה מצוות וכן הלאה, מתחת 10 טפחים זה מרמז על המקומות של התאוות של העולם הזה, התאוות החזקות של העולם הזה, זה נרמז מתחת ל10 טפחים. אז כתוב, מעולם לא ירדה שכינה מתחת ל10 טפחים, נר חנוכה ירד מתחת ל10 טפחים. מה הכוונה שנר חנוכה ירד מתחת ל10 טפחים? אז זה סוד מאוד גדול, שהנר חנוכה הוא מאיר אור של קדושה למקומות המתונפים והבתי עבודה זרה. אז כל הרחוקים ביותר, כל הניצוצות הקדושה, כל הנשמות הרחוקות ביותר מהמצווה של נר חנוכה מקבלות הרהורי תשובה. אז צריך לדעת שכל נר חנוכה שמדליקים זה סמינר של ערכים. עכשיו חוזרים בתשובה כתוצאה מהנר חנוכה, כי זה מעורר את נשמות ישראל לחזור בתשובה. זה מאיר למקומות מאוד רחוקים, הנר חנוכה. וזה התיקון של הנון הסופית של יוון. שזה בחינה של רגלי היורדות מוות, ולהאיר לנשמות הרחוקות ביותר, זה על ידי הבחינה של נר חנוכה. עכשיו צריך לדעת שהקדוש ברוך הוא, זה רבנו אומר את זה בתורה י"ב חלק שני בליקוטי מוהר"ן, אומר, הקדוש ברוך הוא אומר, כבודי לאחר לא אתן. מה הכוונה כבודי לאחר לא אתן? אני לא מוכן להאיר את הקדושה שלי למקומות המתונפים והבתי עבודה זרה. איפה שיש תאוות, איפה שיש שקר, כפירה, וכל הקלקולים של העולם הזה, אז הקדוש ברוך הוא אומר, אני לא מוכן להעיר שם. אז כביכול, הקדוש ברוך הוא מצד עצמו לא מוכן להעיר למקום הזה. אבל בכל אופן, אנחנו יודעים שבוודאי צריך לתקן את המקומות האלה. אז איך מתקנים את זה? אז רבנו אומר בליקוטי מוהר"ן, שזה סוד בראשית מאמר סתום. יש אור מאוד גבוה, שנקרא סוד הכתר העליון, שהוא כן מאיר ויכול להגיע למקומות האלה. הקדוש ברוך הוא אומר, אני לא מוכן להעיר שם. אבל בכל אופן, הוא לא מוכן להעיר, אז איך נתקן את המקומות האלה? אומר רבנו, על ידי המסירות נפש של צדיקים מאוד גדולים, שמוכנים למסור את נפשם
בשביל נשמות ישראל, אז הם מכריחים את הקדוש ברוך הוא להעיר גם במקומות האלה. אז זה, מה ש... זה עומק הדבר, שחזל אומרים, שכינה לא ירדה מתחת לעשרה טפחים, כבודי לאחר לא ייתן, הקדוש ברוך הוא אומר, אני לא מוכן להעיר. מה, הוא נפל, יהודי נפל לאן שנפל, כי ויכול הקדוש ברוך הוא אומר, אני לא רוצה להעיר לו שם. זה שם, עכשיו הוא נמצא באיזה מועדון, אני יודע מה שהוא עושה שם, אני לא מוכן להעיר לו. אז באים צדיקים עם מסירות נפש בשביל אהבת ישראל, ומוסרים את נפשם בשביל עם ישראל, אז הם יורדים למקומות האלה, לתקן את המקומות האלה, בגלל שהצדיק מוכן לרדת למקומות האלה, למסור את הנפש בשביל עם ישראל, כביכול אין ברירה לקדוש ברוך הוא, והוא מאיר את סוד נר חנוכה גם מתחת לעשרה טפחים. אז זה נקרא שהנר חנוכה מאיר מתחת לעשרה טפחים. אז הראשון, הראשונים שהתחילו את העבודה הזאת במסירות נפש עבור נשמות ישראל, זה היו כמובן האבות הקדושים, אברהם, יצחק ויעקב, שהזכרנו בשבוע שעבר, שיעקב אבינו מסר את הנפש בשביל הפחים הקטנים, זה הניצוצות הקדושה, הנשמות הכי נידחות, יעקב אבינו מסר את הנפש להביא אותם בסוד מעבר יבוק, אז הוא הביא את זה משם. אחר כך במשך הדורות זה המשיך על ידי יוסף הצדיק, על ידי משה רבנו, כל הצדיקים שהיו כל אחד ואחד לפי בחינתו, מסר את הנפש בשביל עם ישראל. החשמונאים שהראו נפשם למות, בגלל החילול השם שהיה, הם המשיכו את זה, תיקון, עד ביד משיח צדקנו, שזה סוד נר חנוכה. זה להעיר את זה. האחרון, זה כל הצדיקים, אחר כך רבי שמעון בר יוחאי, מסר את הנפש, ורבנו ארי, והבעל שם טוב והרמח"ל, והאחרון, בבחינה הזאת, לא אחרון שעושה את זה, רק אחרון בשלבות, זה רבנו. ורבנו שהוא נחל נובע מכוח חוכמה להאיר את נר חנוכה לכל הבחינות מתחת לעשרה טפחים. אז כל התורה, כל התורה של הצדיק זה להאיר את זה מתחת לעשרה טפחים. אז המובא, דבר נפלא, עכשיו, עד עכשיו למדנו היסטוריה, אז לכוון לתקן את העניין של היסטוריה. עכשיו לכוון, מי שלא יקשיב בשיעורי קבלה בבית ספר יסודי, אז לכוון לתקן את זה. אז כתוב, רבנו ארי אומר, שבשעה שמדליקים נר חנוכה, אז הברכה היא להדליק נר חנוכה. אם כתוב בסידורים להדליק נר של חנוכה, אז זה לא הנוסח המדויק. הנוסח המדויק זה להדליק נר חנוכה. ברסלב מקפידים להגיד להדליק נר חנוכה. אלא מה הסיבה, תכף נראה. אז כשאנחנו אומרים את המילה נר, אנחנו לא עושים את זה. אנחנו תכף נגיד מה אנחנו עושים. אבל בכל אופן, המקובלים שהם אומרים את המילה נר, אז כתוב, אומר רבנו ארי, לכוון שלושה ייחודים. שלושה ייחודים, זה נקרא הוויה אקיה, שזה שמות קדושים, הוויה אלוקים, הוויה אדנות, הוויה אקיה זה כנגד היוד של יוון, הוויה אלוקים זה כנגד הוו של יוון, והוויה אדנות זה כנגד הנון של יוון, כי זה שלוש מדרגות, הוויה אקיה מתקן בבחינת החוכמה, הוויה אלוקים מתקן מבחינת הלב שזה כנגד הוו, והוויה אדנות זה להמשיך את האור של הנר חנוכה עד למטה למטה, אז זה כנגד הנון של יוון. ככה זה הכוונות. אז זה, כל זה מכוונים במילה נר. כשאומרים את המילה נר, המקובלים מכוונים בזה. ויוצא הוויה אקי, הוויה אלוקים, הוויה אדנות, גימטריה 250, בדיוק המניין נר. לכן מכוונים את זה במילה נר. אבל אז מה אנחנו נעשה? אנחנו לא יודעים לכוון. אז אומר רבנו ארי, יש לי גם כוונה לחסידי ברסלב. זה, הוא כבר כתב כוונה, זה כתוב בשאר הכוונות. כוונה, כתוב שם בהגעה, כוונה לחסידי ברסלב. זה בדרך כלל מי שלא מקורב לרבנו, אז הוא מדלג על ההגעה הזאת. רבנו כתב את ההגעה הזאת בשאר הכוונות. אז הוא אומר, להדליק נר חנוכה זה ראשי תיבות נחל. אז הם מכוונים בשם קדוש שנקרא נחל. אז אנחנו אומרים, לפני הדלקת נר חנוכה, הרי אני מקשה את עצמי עם כל הצדיקים, שבדורנו אז אנחנו יוצאים ידי חובת כל הכוונות. אז כל הכוונות זה לכוון לנחל. הנחל, מה זה הנחל? נחל נובע מכוח חוכמה, שמאירים עכשיו את כל האור של חנוכה בכל הקומה. מתקנים את הבחינה של החוכמה, אז זה כנגד התורה, את ההודעה, ומאירים בנר חנוכה למקומות הנמוכים ביותר. אז העבודה הזאת, בעצם השלמות, או המעלה הגדולה ביותר, מה שפעלו החשמונאים, זה המסירות נפש של הצדיקים האמיתיים בשביל עם ישראל, זה להאיר אור של קדושה יותר ויותר למטה. זה בעצם התיקון של העולם, שכל צדיק וצדיק בא ומאיר את האור של התורה לנשמות יותר רחוקות. להאיר את זה. כי ברגע שהוא מאיר את זה יותר למטה, אז הנשמות הרחוקות ביותר גם כן מתעוררות לחזור בתשובה. כי אם הצדיק יכול להעיר עד מינוס 50, אז הנשמות מתחת למינוס 50 לא מקבלים אור. הם לא יכולים להתעורר בתשובה. לכן רבנו העיר עד התאומות. עד התאומות, עד הנשמות הנידחות ביותר.
לכן הוא אמר, כשהוא ראה את זה, אז הוא אמר, עכשיו כבר אין יוש בעולם. למה הוא אמר, אין שום יוש בעולם כלל? כי הבן הישיג שעכשיו הוא מאיר לנשמות הרחוקות ביותר והנידחות ביותר. אז זה כל הבחינה של הנר של חנוכה. אז כל זה היה באמצע תקופת בית המקדש השני, אבל מתקופת החשמונאים והלאה, אז כל הבחינה הזאת הלכה והתגברה. כי תיקון העולם עכשיו, מי שביטלו את היצרה של העבודה זרה ובוטלה הנבואה, וכנגד זה התגלתה חוכמת יוון וחוכמת התורה של בעל פה, העבודה של כל הצדיקים בכל הדורות זה להעיר כל פעם יותר ויותר למטה, עוד יותר למטה. וכל שעובר הדורות, אז העבודה של הצדיקים הגדולים זה להעיר עוד יותר לנשמות הרחוקות והנידחות. אז מכיוון שהחשמונאים תיקנו את התיקון של חנוכה, 206 שנים אחרי הנס של חנוכה, היה חורבן בית המקדש השני. אבל בחורבן בית המקדש השני, אני רוצה לדעת כלל ויסוד מאוד גדול, שכל חורבן שקורה, זה גם בכלל וגם שקורה אצל האדם באופן פרטי, זה כתוב בספרים הקדושים, שכל חורבן שקורה זה כדי לגלות את התורה יותר למטה, יותר בעומק, יותר לנשמות הרחקות. ולכן, בזמן שנחרב בית המקדש השני, אז התגלו הצדיקים שנקראים הצדיקים והמנהיגים של עם ישראל של אחרי החורבן. והראש של הצדיקים האלה זה היה רבי עקיבא. רבי עקיבא חי בתקופת סוף בית המקדש השני, שנחרב בית המקדש השני, אז רבי עקיבא היה בירושלים, הוא היה מהתלמידים של רבן יוחנן בן זכאי, שהוציאו את רבן יוחנן בן זכאי מחוץ לירושלים, לא, סליחה, הוא לא היה שם, זה היה רבותיו של רבי עקיבא, רבי אליעזר ורבי יהושע. רבי אליעזר הגדול ורבי יהושע, שהיו רבותיו של רבי עקיבא, הם הוציאו את רבן יוחנן בן זכאי מירושלים, אבל רבי עקיבא בעצמו חי באותה תקופה. כשנחרב בית המקדש השני, אז רבי עקיבא היה בן 68, והוא חי עוד 52 שנה אחרי החורבן. אז רבי עקיבא למעשה זה השורש של מנהיגי עם ישראל, של חכמי ישראל אחרי החורבן. כל התורה שבעל פה, בגלל שהיה חורבן, אמרנו כל חורבן זה לצורך גילוי. איפה התגלה הגילוי אחרי החורבן? בנשמת רבי עקיבא. רבי עקיבא גילה את התורה, מה שלא היה, ממתן תורה לא היה כזה גילוי של התורה שבעל פה. כי רבי עקיבא, רבנו ארי כותב בספר הליקוטים פרשת ויצא, שהיה בו התנוצצות של נשמת משיח בן דוד ברבי עקיבא, ולכן הוא יכל לגלות תורה, את התורה שבעל פה, מה שאף אדם לא גילה מעולם, גם לא משה רבנו. משה רבנו הוא השורש של התורה שבכתב, רבי עקיבא הוא שורש של התורה שבעל פה. הגמרא אומרת שפעם שאלו את רבי עקיבא שאלה ולא ידע מה להשיב. אומרים התוספות, חייבים לגרוס מר עוקבא ולא רבי עקיבא, כי לא יכול להיות ששאלו את רבי עקיבא שאלה והוא לא ידע להשיב. אז התוספות משנים את הגרסה בגמרא, רבי עקיבא יודע את הכל. אז אומרת הגמרא במסכת סנהדרין דף פי וב, הגמרא אומרת שהמשניות מרבי מאיר, סתם משנה, רבי מאיר, סתם ספרי, רבי יהודה, וכן הלאה, הגמרא מציינת את כל התורה שבעל פה, בסנהדרין דף פי וב, אם אפשר אולי להביא גמרא סנהדרין, אני רואה את זה בפנים, והגמרא אומרת, והכל זה מרבי עקיבא. כל הבחינות האלה זה מרבי עקיבא. סנהדרין דף פי וב, הגמרא אומרת, סתם מתניתין רבי מאיר. כוונה, מה זה סתם מתניתין רבי מאיר? איפה שכתוב משנה ולא כתוב מי, אז זה רבי מאיר. כמו השורש של התלמידים שלו. סתם תוספתא רבי נחמיה, סתם ספרה רבי יהודה, סתם ספרי רבי שמעון. והכל אליבא דרבי עקיבא. זאת אומרת, זה כל התורה שבעל פה. משנה, תוספתות, ספרה, ספרי, זה הכל התורה שבעל פה. אומרת הגמרא, והכל מרבי עקיבא. אז רבי עקיבא הוא למעשה השורש של הגילוי של כל התורה שבעל פה, אבל כדי שנשמת רבי עקיבא תתגלה, חייב להיות חורבן בית המקדש. כל פעם שיש חורבן, אז יש גילוי יותר גדול. אז רבי עקיבא לא יכול להתגלות, לא יכול להתגלות שיש בית מקדש. צריך שיהיה תמיד שבירת הכלים, אז כל פעם שיש שבירת הכלים, שאדם ידע עכשיו, לא שאנחנו בוחרים בשבירת הכלים, אנחנו לא רוצים שיש שבירה, אבל אם יש שבירה, אז מיד אדם צריך להתכונן שעכשיו יש גילוי יותר גדול. אז זה היה רבי עקיבא, שמצד חוכמת התורה שבעל פה, גדול התלמידים שלו היה רבי מאיר. מצד הסוד היה רבי שמעון בר יוחאי, אבל מצד
הפלפול של התורה היה רבי מאיר, כמו שהגמרא בירובן אומרת. אז אומר רבנו הארי, שרבי עקיבא, החזל אומרים, מדרש רבא אומר, שעקבו של אדם הראשון מקעה גלגל החמה. זאת אומרת שכל גלגל החמה זה נקרא כל גילוי התורה, כל התורה שבכתב זה נקרא גלגל החמה. אז העקב, המדרגה הנמוכה, באדם הראשון העירה תורה שהייתה מכה את כל התורה שיש לנו בכתב. אז אומר רבנו הארי, מי זה בעקב? מי זה העקב של האדם הראשון? זה נשמת רבי עקיבא. לכן רבי עקיבא נקרא על השם של העקב. הוא נקרא העקב, שהוא היה העקב של אדם הראשון, שבחוכמתו הוא מכה את כל החוכמות שבעולם. ומהעקב הזה יצא אור, התפשט אור. איזה אור התפשט? מי זה? רבי מאיר. אז רבי מאיר זה האור המתפשט מהעקב. לכן מרבי עקיבא ותלמידיו, ובפרט מרבי עקיבא, העיר כל התורה שבעל פה. אז הגמרא מספרת, הגמרא במסכת תוריות מספרת סיפור על רבי מאיר. הגמרא אומרת על רבי מאיר ורבי נתן. הגמרא אומרת שפעם היה מחלוקת, זה סיפור שלם, הייתה מחלוקת, ורבי מאיר ורבי נתן הלכו ללמוד תורה בחוץ. למדו תורה מחוץ לבית המדרש. אז שהגיעו לשאלה קשה, אז לא היה מי שיענה. אז אמרו, התורה בחוץ. אז יצאו החוצה לשאול את רבי מאיר. אבל אמרו, התורה בחוץ. בגלל שנפגע כבודו של רבן שמעון בן גמליאל, אז הגמרא אומרת שמאז קראו לרבי עקיבא אחרים, לרבי מאיר קראו אחרים. כל מקום שכתוב בגמרא, אחרים אומרים, הכוונה לרבי מאיר. מעכשיו, מהמקרה הזה כבר לא מציינים רבי מאיר, אלא אומרים אחרים אומרים. אבל אחרים זה רבי מאיר. למה רבי מאיר נקרא אחרים? כי עכשיו הוא מאיר, עכשיו שהוא יצא החוצה, מחוץ לבית המדרש, התורה בחוץ. מה הכוונה התורה בחוץ? זה נר חנוכה, שמירים אותו מחוץ לפתח הבית, להעיר למקומות הרחוקים ביותר. כי מה זה המילה אחרים? אנחנו יודעים, זה הופך שם קדוש לשם של עבודה זרה, אלוהים אחרים. השם אלוקים זה שם קדוש, ברגע שמצמידים אליו אחרים, זה הופך להיות שם של עבודה זרה. אז אחרים, זה מרמז על העניין של העבודה זרה ועל הכפירה. רבי מאיר, עיר תורה שנקראת אחרים. מה הכוונה עיר תורה שנקראת אחרים? להעיר למקומות האלה של הבתי עבודה זרה, להעיר להם שם, במקומות האלה. זה התורה זה נקרא התורה בחוץ. זה הסוד של נר חנוכה. לכן נר זה גימטריה מאיר. זה אותו גימטריה, כי רבי מאיר, מאיר, זה 251. זה עם האלף, זה האור של האלוקות, ונר זה 250, ומאיר זה 251. כי רבי מאיר הוא הסוד של נר חנוכה שמאיר לכל הנשמות שבחוץ. אבל כדי שרבי עקיבא ורבי מאיר יעסקו לגילוי כזה של תורה, אמרנו שכזה תורה לגלות בעולם אי אפשר אלא דווקא מתוך שנחרב בית המקדש. מה הכוונה נחרב בית המקדש? להעיר את התורה שבעל פה אי אפשר אלא על ידי על הבחינה שנקראת במחשכים הושיבני השם. זהו תלמוד בבלי. התלמוד שאנחנו פוסקים הלכה כמותו, שלומדים אותו כל עם ישראל 1800 שנה, התלמוד הבבלי, זה היה במחשכים משיבני השם. מדוע? כי התורה הזאת יכולה להתגלות רק במחשכים. רק כשאדם שוברים אותו, מרסקים אותו, מעבירים אותו את כל הבחינות של בורא עולמות ומחריבם, אז אם הוא לא מתייאש, אז הוא יכול לגלות עכשיו את התורה הכי גדולה. לכן רבי עקיבא ורבי מאיר, שהם הסוד של העקביים של אדם הראשון שמקים גלגל החמה. ולמה הם בעקביים? כי מבחינת נשמת משיח, להעיר בסוד העקבת הדמשיחה, להעיר למקומות הרחוקים ביותר, אז השניהם היו צריכים להיות ממשפחות של גרי צדק. אפילו נשמתם עצמם של רבי עקיבא ורבי מאיר הייתה בכלל, התגלגלו בין אומות העולם. בכלל הם באים מגרי צדק. למה? כי תמיד הם חייבים לבוא, הנשמות שבאים מרחוק, מהמקומות הכי רחוקים, הם יכולים להעיר את העולם בתורה יותר מכולם, יותר אפילו מהצדיקים, שדווקא שהם באים מרחוק מהמקומות של המשברים. וזה פלא גדול שרבי עקיבא, שהוא שורש כל התורה שבעל פה, הוא הגילוי הכי גדול של התורה שבעל פה, אז כתוב 40 שנה, לא רק שהיה ממשפחה של גרי צדק, גם שבכלל משפחת גרים, לא רק זה, אין לו זכות אבות. הגמרא אומרת לרבי עקיבא, אין זכות אבות, רצו שהיה שאלה לעשות אותו נשיא, אמרו לא, לא כדאי, לא כדאי לשים אותו נשיא. עכשיו הסיפור, אין לו זכות אבות, האבות שלו גויים, לא יהודים, אז לא היה לו זכות אבות. אז לא רק זה, שהוא בא מהמשפחה הזאת, 40 שנה ראשונות הוא היה עם הארץ. לא למד תורה בכלל, 40 שנה. זה רואים מה זה הדיבור של רבנו, אין שום יוש בעולם כלל. 40 שנה,
השורש של התורה שבעל פה, של כל הדורות, 40 שנה בכלל היה עם הארץ, בכלל עולם התורה. אז רבי עקיבא, לא רק שהוא היה עם הארץ, מה הוא אמר? הוא אמר, היה הנוהג לומר, מי ייתן לי תלמיד חכם ואין שכנו כמו חמו. הגמרא שואלת, והטוב אתה, עד כדי כך סודי תלמידי חכמים, ב-40 שנה שהיית עם הארץ, עד כדי כך אתה סודי תלמידי חכמים? בסדר, אנחנו מבינים, למה כמו חמור ולא כמו כלב? אז הגמרא אומרת שרבי עקיבא אמר, כלב שנושך הוא לא שובר עצם. אני, חמור, נושך, שובר עצם. אני רציתי לשבור את העצמות של התלמידי חכמים. אז זה הגמרא. אז הגדול תלמידי החכמים בכל הדורות, היה גדול הסונים של התלמידי חכמים. זה מה שהקליפה קודמת לפרי. וכל דבר זה הקליפה הקודמת לפרי, אז אדם יכול לראות איפה שיש לו יצר הגדול, שם העיקר הקדושה שלו. אבל מאיפה נמשך, קצת להבין לעומק, מאיפה נמשך השנאה הגדולה של רבי עקיבא לתלמידי חכמים, אחרי הכל. אז זה שמעתי פירוש נפלא מהרב בלנד שליטה שאמר, שרבי עקיבא שורש התורה שבעל פה, אז זה לגלות את היוד שאמרנו, היוד זה הסוד של כל התורה, ואי אפשר לגלות אותה בקדושה אלא על ידי ענווה עצומה. צריך להיות בשיא הביטול. כדי לגלות כזאת תורה צריך להיות בשיא הביטול. רבי עקיבא מצד נשמתו היה מרגיש כל נדנות של גאווה שיש אצל תלמידי חכמים בדור. אז הוא לא היה יכול לסבול את זה. מצד השורש שבקדושה שבו הוא לא היה יכול לסבול תלמידי חכמים עם גאווה. לכן הוא אמר, מי ייתן לי תלמיד חכם ושכנו כחמור? כמו חמור. למה? למה היה לו כזה שנאה לתלמידי חכמים? כי הוא מצד הקדושה הפנימית שלו הרגיש את הקליפה, את הקליפת הגאווה. לכן הוא היה בדינים קשים מאוד. אחר כך הוא תיקן את זה. אחר כך, בגיל 40 שהוא התחיל ללמוד תורה, אז הוא גם גילה את התורה, גם גילה את סוד הענווה, רבי עקיבא. אז זה היה למעשה רבי עקיבא ורבי מאיר, שהם היה המשך הגילוי, ובמשך הדורות, כמו שאמרנו, היו עוד צדיקים גדולים, שכל פעם ממשיכים עוד ועוד את האור, והעיקר זה להאיר את האור יותר ויותר, את האור של התורה, את האור של הקדושה, יותר למקומות נמוכים, ורבנו למעשה ישלים את הכל. רבנו ישלים את כל הבחינה הזאת, שזה נקרא נחל נובע מקור חוכמה, ולכן, לפני שמדליקים נר חנוכה, אני צריך להגיד, הרי אני מקשר את עצמי, ולכוון בנר חנוכה שהאור של כל הצדיקים האלה, מהימים יעקב אבינו שהלך למסעת הנפש של הפחים הקטנים, החשמונאים במלחמות, ורבי שמעון ורבי עקיבא וכל הצדיקים, עד רבנו, והעיקר שנשמת רבנו תאיר עכשיו בדור שלנו. העיקר זה לגלות את האור של התורה של רבנו לכל הנשמות. כי כל הגאולה למעשה היא תלויה בנקודה הזאת. כי הגאולה זה לא עכשיו ננצח מישהו, נריב, נהרוג וכן הלאה. זה רק שאנחנו מתקרבים בקדוש ברוך הוא, מתוך אהבה, אווירה, מתוך רצונות, אז למעשה נעשות כל המלחמות. והיום הנשמות לא יכולות להתעורר, רק על ידי שהאור של צדיק האמת מאיר להם. יהי רצון שנזכה לזה.